שלום, שמי טל מהמרכז לרפואת חירום ואני אלמד אתכם כרגע כיצד מבצעים החייאה לאדם מבוגר. השלב הראשון הוא הקפדה על בטיחות. אם אני נמצא במצב שהוא מסכן חיים, תאונת דרכים או שריפה או תביעה, אני ארצה להרחיק אותו מהאזור הזה, ולכן אני אבצע הרחקה מגורם מסכן. בנוסף להרחקה מגורם מסכן, יש לי את נושא חבישת הכפפות, שמונות ממני חשיפה להפרשות של הגוף של הנפגע. מה שאני עושה זה חובש את הכפפות בזריזות, ומתחיל למעשה בביצוע ההחייאה עצמה. אני מתחיל בבדיקת הכרה, אני קורא לו ובודק תגובה לכאב. אדוני, לא מגיב, אני נותן 2 מחיאות כף על מנת להגדיל את עוצמת הדציבלים. אם הוא עדיין לא מגיב, אני עובר לבדיקת תגובה לכאב, שבה אני מבצע לו לחיצה על שריר הטרפז שנמצא באזור השכמות, מבצע לחיצה מסיבית חזקה. אם הוא עדיין לא מגיב, אני מסיק שהוא חסר הכרה ואני עובר להתרשמות מהמצב הנשימתי. אני מתרשם מהמיתר הנשימתי, מחפש עלייה של בית חזה, מחפש נשימות, ופשוט בודק במשך 5 עד 10 שניות. אם מצאתי נשימה, מה שאני רוצה לעשות זה לקבע לו את הראש לאחור, ולהרים לו את הרגליים על מנת לשפר את זרימת הדם לכיוון המוח. אם מצאתי שהוא לא נושם, או אני לא משוכנע בכך שהבדיקה הייתה בצורה יעילה, אני הולך על המקרה הקיצוני יותר שבו הוא לא נושם, ולאחר מכן אני מתחיל בפעולות ההחייאה המסיביות. בשלב הראשוני אני צריך לקרוא לעזרה, אני מתקשר למד"א 101 ואני אומר להם מי אני, איפה אני נמצא, נותן פרטים מאוד ספציפיים ומבקש שהם יגיעו. יש אופציה יותר טובה שבה אני יכול לבקש ממישהו נוכח שנמצא בסביבתי שיעשה את ההתקשרות עבורי, על מנת לחסוך זמן שבו אני יכול בינתיים לטפל. אחרי שהתקשרתי אני עובר לביצוע עיסויים. העיסויים צריכים להתבצע על מצע שהוא מצע קשיח, כלומר לא על מיטה ולא על איזשהו חול רך שהאנרגיה לא תיספק בקרקע. לאחר מכן, מה שאני רוצה לעשות זה למצוא את מקום העיסוי. אני הולך על מרכז בית החזה, בין קו פטמות, במרכז בית החזה בעצם בית החזה. מה שאני עושה זה לוקח את היד החזקה שלי, מניח את שורש כף היד על מקום העיסוי, יד חלשה מעליה, נועל את הידיים אחת בשנייה, ורוכן על הנפגע בזווית של 90 מעלות, שומר על מרפקים נעולים על מנת ליצור מצב שבו הגוף שלי הוא זה שנותן את האנרגיה, והעבודה היא לא מהשרירים שיכולים להתעייף. אני צריך להתחיל בביצוע עיסויים, כאשר קצב לחיצה שווה לקצב הרפאיה, אני צריך להוציא משהו כמו 100 עיסויים בדקה. ואז אני מתחיל בביצוע העיסויים, זה נראה בצורה הבאה. 2, 3, 4, 10, 20, 27, 28, 29, 30. ברגע שסיימתי 30 עיסויים, אני רוצה לעבור לפתיחת פה ובדיקת הפרשות. אני מבצע פתיחה של הפה. אם אני מזהה הפרשות, אני רוצה לסלק אותן. איך אני מסלק? אני תופס את הגוף של הנפגע בזהירות ומסובב אותו בצורה כזו על ציר על מנת לסלק את ההפרשות. אני לוקח את כף היד שלי ומבצע בעזרת האצבעות שלי את הסילוק של ההפרשות. אחרי שסילקתי, ואם לא היה לי נוח לראות בצורה כזו, אני יכול כמובן לעבוד לכיווני. אני מחזיר את הנפגע ורוצה לעבור לביצוע 2 הנשמות. על מנת לבצע הנשמות, מה שאני רוצה לעשות זה לקבע לו את הראש לאחור, לאטום לו את האף בצורה מסיבית שלא תהיה בריחה של אוויר, ולתת 2 הנשמות מסיביות. כשהמבט שלי מופנה לכיוון בית החזה, אני מצפה לראות עלייה. זה נראה בצורה הבאה. אחרי שסיימתי 2 הנשמות, אני ממשיך חוזר חלילה. 30 עיסויים 2 הנשמות, 30 עיסויים 2 הנשמות, למעשה עד שמגיע איזושהי עזרה. במידה ואני לא מכיר את הבן אדם, אני לא אקח סיכונים ואני לא אבצע הנשמות, כי אני יכול להיות חשוף למחלות או דברים כאלו, ולכן אני יכול לעשות אך ורק עיסויים בלי הנשמות. אם יש לי את הדבר הבא שנקרא מסכת הנשמה, אני יכול לקחת את הדבר הזה שמאפשר לי הנשמה בצורה שהיא יעילה, ככה שאני לא מסתכן ואני לא חשוף להפרשות שלו. אני מניח את המסכה על הפנים שלו, לוקח את הגומי, חובק לו את הראש ומקבע את המסכה לכיוון הפנים שלו, גם כן מבצע את הקיבוע ראש לאחור ונותן 2 הנשמות כמו מקודם. שוב אני מזכיר, אני ממשיך מכאן, עיסויים, הנשמות, עיסויים, הנשמות. במידה וקיים באזור מישהו נוסף שגם כן עבר קורס החייאה, אתם יכולים לעבוד יחדיו בזוג על מנת לייעל את הטיפול.
בהחייאה מזוג נעבוד משני צידי הנפגע, כאשר אחד מבצע עיסויים והשני מבצע הנשמות. בנוסף, מומלץ לבצע חילוף לאחר 5 סטים, בערך כ2 דקות, בין המטפלים על מנת לצמצם התעייפות. 10, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. בסט הבא אנחנו מתחלפים. 10, 20, 25, 26, 27, 28, 29, 30. לסיכום, קורס החייאה במרכז לרפואת חירום מציל חיים.